אחת הטרסות הייתה טרסה גדולה במיוחד שהגיעה לאורך כ-18 מטרים, ניתן לראות אותה בתמונה מהמאה ה-19, כפי שניתן לראות בסרטוט ובתמונה הזו. המשכנו להעמיק אחרי התקופה העות'מאנית והגענו לשכבות מהתקופה האיובית ממלוכית, מאה ה-12 עד 16 לפני לספירה, ימי הביניים המאוחרים. נתגלה בשכבה הזו בפנים הבריכה מדרום לגרם המדרגות, מבנה בעל 3 קירות, ובין 2 קירות הייתה קיימת תעלה מטויחת הפונה לכיוון דרום, ברוחב של כ-20 מטרים. קיום של תעלה מתקופה זאת לא ברור דיו, ובחפירתנו בעתיד נוכל להבין יותר טוב למה היא שימשה. ההימצאות של מבנה מהתקופה האיובית ממלוכית בפנים הבריכה מעיד כי בתקופה הזאת, האיובית ממלוכית, גרם המדרגות היה חשוף בחלקו בתקופה הזאת. הממצאים מהתקופה האיובית ממלוכית הראו על אתר להשלכת פסולת ייצור של תעשיית מתכת עצום בגודלו, בכל שטח החפירה, שהגיע לאורך של לפחות 20 מטרים ובעומק של כ3 מטרים. מה שמראה על אתר גדול במיוחד לתעשיית מתכת, שהמחקר העתידי לגביו יכול להביא תגליות חדשות על ייצור המתכת בימי הביניים בירושלים ובארץ ישראל בפרט. בכלל, באמצעי המתכת מגוונים מאוד בסוגי המתכות ושימושם. הם כוללים מגוון עצום של כלי נשק, כדוגמת ראשי חצים וחניתות, וכן תכשיטים כמו עגלים וטבעות. מצאנו אף שבר של כלי חרס הנקרא כור היתוך, שאתם יכולים לראות עם שאריות זהב. אבל אם נפל לנו בטעות נמצא כזה, אל תנסו לחפש אותו כי הזהב מועבר מיד לכספות של רשות העתיקות. כחלק מהתעשיית המתכת נמצאו כמויות גדולות של עצמות הצבועות בירוק, במגוון רחב גדול במיוחד. אתם יכולים לראות את ליאל החופרת שלנו שמחזיקה ירך של גמל, ומתחת אנחנו רואים קוביית משחק. אנחנו מצאנו מגוון מאוד מאוד גדול של כלי עצם שכולן צבועות בירוק. אין מדובר באיזושהי מוטציה ירוקה או חומר רדיואקטיבי, אלא כנראה תוצר לוואי הקשור לאותה תעשיית מתכת עצומה. לפנינו מחקר רב בנושא הזה ולסיבת הצביעה של העצמות האלה בצבע ירוק. ומלפני יומיים ממש אנחנו מצאנו פקיד שלמה מהתקופה האיובית הממלוכית, יפהפייה למראה. ולציבה העיקרית שאליה הגעתם, למרות שהתקופה אותה מאחורת לא מעניינות לא פחות, התקופה ההלניסטית המאוחרת הרומית הקדומה. בחפירות רייך ושוקרון הם זיהו כי בבריכה היו 2 שלבי בנייה מתוארכים, שלב קדום יותר של מדרגות טיח רחבות שתוארך לתקופה החשמונאית בהתאם למטבעות אלכסנדר ינאי, ושלב מאוחר יותר בו נבנו על גבי המדרגות הטיח הרחבות אבנים קטנות עם מלט, ואליהן נצמדו אבני גזית כפי שאתם יכולים לראות כשאתם מגיעים לבקר בבריכה ולשבת על האבנים האלה. שלב זה תוארך על ידם לשלהי ימי הבית השני ועד חורבן בית המקדש בשנת 70 לספירה. בחפירה שלנו חשפנו מערך נוסף של 6 מדרגות גזית, ובסופה מדרך תחתון מטויח שהיה למעשה קצה גרם המדרגות. המדרך התחתון היה בנוי כקיר מטויח על גבי סלע האם המשופע, אתם יכולים לראות את זה פה בתמונה פה. והסלע האם הזה היה משופע והוחלק והוצב לצורך בניית הבריכה על גביו. הקיר הוא למעשה הדופן הצפונית של הבריכה. חשיפת המדרך התחתון, שנבנה בצורה מכוונת, ישרה ומסודרת עם הפינה המזרחית, מוכיחה כי גרם המדרגות נבנה ככה בצורתו המקורית. מה שמראה כי בבריכה מדורגת כפי ששחזרו במשך כמעט 20 שנה, ואנחנו מכירים אותה עד עכשיו בסרטוטים ובתוכניות שאנחנו רואים, לא התקיימה, ואין מדובר בשדידה או בסחף או בהרס מכוון של הקיר המזרחי של הבריכה, אותו חשפנו בשנת 2024 ואנחנו ניגע בו עוד רגע. אחת הסוגיות הגדולות בחפירתנו הוא נדבר של אבני גזית הבנוי בצורת ראש פתין. מי שהגיע היום לסיור אני מקווה שראיתם אותו. הוא ממשיך בקו אחיד ובאותו הגובה של הנדבך התחתון של גרם המדרגות, והוא ניגש אל הקיר המזרחי של הבריכה. צורת בנייתו אינה טובה במיוחד, וסיבת מיקומו כחלק מגרם המדרגות אינו ברור, אך ברור כי הוא מהווה שלב קדום לבניית גרם המדרגות,
שנבנה בקו ישר ואחיד עליו. אתם יכולים לראות את הקצה של המדרגות והנדבך ממש בקו ישיר עליו. התקווה היא שבעתיד נוכל להבין או לספק תשובות יותר ברורות לבנייה של נדבך מסתורי זה, אך מכל מקום אנחנו יודעים לוודא שזה מוכיח כי מדובר בקצה המקורי של מבנה מונומנטלי זה. כאמור, בשנת 2024 חשפנו את הקיר המזרחי של הבריכה וראינו כי מדובר בקיר שנבנה בצורה משופעת. החפירה חשפה את הקיר המזרחי של הבריכה לגובה של, אנחנו קוראים לזה 2.5 פיליפים, שזה בערך כמעט 5 מטרים, ולאורך כ-21 מטרים. מדובר במונומנט מרשים במיוחד שנחשף בחפירתנו, גם אם אין מדובר בגרם מדרגות בדומה לדופן הצפונית. מלבד זאת, בנקודה הזאת עכשיו שהגעתם לסיור, החפירה הגיעה למשטח אדמה מהודק ודחוס, בעל כמות גדולה של אבנים, שעמיד מאוד למים. אנחנו עשינו ממש לפני כמה ימים ניסוי וראינו שהמים ממש עומדים באותו מקום במשך שעות. ייתכן כי מדובר בשלב מסוים בשימוש של הבריכה, שאינו ברור דיו כרגע, והחפירה בהמשך נוכל להבין אותה. משטח אדמה זה הוא השכבה הכי עמוקה שיש כרגע בחפירתנו, אך אין מדובר בקרקעית, שבהמשך, אולי בשנה הבאה, אנחנו נוכל לעדכן אתכם אם באמת הגענו לשם. תופעה גיאולוגית שאתם יכולים לראות בחתך שנעשה בדיעבד והבנו אותו מאוחר יותר, זה הרבדה של מאות שכבות, הממוקמות אחת מתחת לשנייה. מדובר בשלב נטישת הבריכה, בו נאגרו מים בצורה טבעית. מחקר עתידי יכול לתת לנו דוגמה למשל על עונות שונות בירושלים, עונות שכונות יותר או רוויות גשם. עוד יעבור מים רבים בירדן עד שנוכל לתת תשובה ברורה לכך. עוד סוגיה שאין עליה תשובה ברורה עדיין היא אם קיר הבריכה המזרחי וקיר הסכר הם חלק מאותו קיר אחד. קיר הסכר בצידו החיצוני שנחשף בחפירה שלנו ושל גרינת ומזור ב-2009, מה שנחשף של גרינת ומזור ב-2009 נראה בחתך מצד ימין, לראות אותו פה. כרגע אין לנו תשובה ברורה אם קיר הסכר וקיר הבריכה המזרחי המשופע הם חלק מאותו קיר מסיבי, או שקיר הבריכה המזרחי הוא עיבוי של קיר הסכר שנבנה בתקופה מאוחרת יותר. בנוגע לתיאור של החלק הפנימי של קיר הסכר, בחפירה שלנו אין לנו עדיין תארוך מדויק, מאחר ונראה כי חלקו העליון של קיר הבריכה המזרחי נשדד בגובה של כמטר בתקופה מאוחרת מאוד, על פי הממצאים, ואפילו ראינו את השלילי אבנים שהיו על הקיר של הבריכה, אנחנו יכולים לראות אותם פה בתמונה. קיר הסכר, זאת אומרת, אבל אנחנו כן יודעים שקיר הבריכה המזרחי הוא האלמנט הקדום ביותר של הבריכה, בעוד שגרם המדרגות המונומנטלי הצפוני נבנה על גביו. קיר הסכר דומה לקירות סכר קדומים מהתקופה ההלניסטית והרומית, כמו הסכר מאלזיה ביוון, שמדורך לסוף המאה הרביעית לפני הספירה, עד המאה השלישית לספירה. לסיכום, החפירה שלנו בשנתיים האחרונות הניבה תגליות חדשות רבות אודות אתר בירכת אל חמרה לאורך התקופות השונות. מהתקופה העות'מאנית, שאינה נראה בתוכנית העכשווית, ראינו את המתקן המטויח ומספר קירות טרסה חקלאיים המעידים על אזור הבריכה כשטח חקלאי בתקופה הזו. אתם יכולים לראות בצבע הירוק מהתקופה של הימי הביניים המאוחרים, התקופה היהודית ממלוכית, מבנה בעל תעלה מטויחת, המעיד כי גרם המדרגות הצפוני היה חשוף באותה תקופה. מימי בית השני, בתכלת ניתן לראות את גרם המדרגות שנחשף על ידי רייך ושוקרון, ובכחול 6 המדרגות הנוספות שנחשפו בחפירה שלנו, כולל המזרח התחתון המטויח הצבוע בצבע צהוב, שחשפנו בשנה שעברה. המזרח התחתון המטויח כזכור מהווה את קצה גרם המדרגות המונומנטלי ואת הקיר הצפוני של הבריכה. באדום צבוע הקיר המזרחי של הבריכה שנחשף בשנת 2024, קיר הסכר המתוארך לימי הבית הראשון צבוע בחום, וניתן לראות בחום כהה את חלקי הקיר הסכר שנחשף בחפירות השונות ובחפירתנו בשנתיים האחרונות. אז הדובדבן שבקצפת, או יותר נכון הפצצה, שמרנו לסוף. כאמור, בחפירות רייך ושוקרון החופרים זיהו 2 שלבים
בגרם המדרגות הצפוני, שלב טיח המתוארך לתקופה החשמונאית, ולשלב אבני גזית הבנוי מעליו המתוארך לתקופה הרומית הקדומה. בחפירתנו החלטנו להסיר שני אבני גזית ולחשוף את שלב הטיח הקדום, ולאחר עבודה קשה של שבוע ימים של הסרת חומר המליטה של השלב המאוחר, חשפנו את רום הגובה של המדרגה שהגיע לכמעט 0.5 מטר. ניתן לשער כי שני השלבים שימשו לצורך ישיבה ולא כגרם מדרגות, או שבשלב המאוחר, בשלב הגזית, שונה ייעודו של המבנה הקודם. ניתן לראות עד היום, כמו שרבים מכם באים לבריכה, שאתם יכולים לשבת על גבי המדרגות או המושבים, כשאתם עולים בעלייה מפרכת לכיוון הרחוב המדורג. להשארתנו כרגע, גרם המדרגות המונומנטלי של הבריכה נבנה בצורת תיאטרון, בהתאם לניצול התנאים הטופוגרפיים לבניית מבנה המושבים תחת מצוק גבעת עיר דוד, בצפון ובסמוך לכרם סכר ולבריכת המים שבמרכז אפריקת אירופויון של המרגלותיהם. גרם המדרגות המיושר בברכת אל חמרה, הדומה למבנה המושבים בתיאטרון ההלניסטי והרומי, קצה הקוילון ביוונית או קצה הקוויה בלטינית, נבנה בצורה ממרכזת את מבט הצופים אל מרכזה, לבריכת מים גדולה, מה שמעיד על הקשר האדריכלי בין מבנה המושבים לבריכה. קשר מים זה מוכר באדריכלות התקופה כתיאטרון מים, או בשם מבנה נאומחיה. ולמה לבנות תיאטרון ימי בירושלים? אחד הקרבות הימיים החשובים ביותר מהתקופה שלפני ייסוד האימפריה הרומית היה קרב אקטיום בשנת 31 לפני הספירה. קרב בו ניצח אוקטביאנוס, מי שיהפוך לאחר 4 שנים לאוגוסטוס קיסר, את מרקוס אנטוניוס ואת קליאופטרה השביעית. הניצחון בקרב אקטיום מבטא את הניצחון על מצרים הפרעונית שחדלה להתקיים, ואת ההכרעה למנצח במלחמת האזרחים הרומית, בה הוכרע שאוקטביאנוס מיועדנו, הוא יישב על כס השלטון. כבר בשנת 28 לפני הספירה נחגג פסטיבל לכבוד הניצחון באקטיום, על פי יוסף בן מתתיהו, בסביבות שנת 27 לפני הספירה, אורדוס מייסד בירושלים חגיגות 5-שנתיות לכבוד אוגוסטוס קיסר שכונו איסקטיון, על שם הניצחון בקרב אקטיום. אורדוס בנה בירושלים תיאטרון ואמפי תיאטרון, וקיים תחרויות מוזיקה והצגות, קרבות גלדיאטורים וחיות, מרוצי סוסים. היהודים בירושלים התנגדו לתרבות זו, ואף ניסו להתנקש באורדוס, ניסיון כושל שגרם לו להינצל כמו שאנחנו מכירים. ייתכן והתיאטרון הימי שנבנה בברכת אל חמרה היה קצר מועד כפי שנראה, ואם אכן כך יש לפרש את הממצאים, הרי שמבנה השעשוע שבנה אורדוס בירושלים לא נזכרים כמעט לאחר אירועים אלו, וייתכן שמימוש החגיגות לכבוד הקיסר לא המשיכו להתקיים בעיר המקדש ירושלים. עם זאת, בקיסריה, שהייתה בעלת צביון נוכרי מובהק, חגיגות האיסקטיון הצליחו, וכנראה היו פיצוי על הצגתם הכושלת בירושלים. נוכחות של מבנה מושבים מונומנטלי וסמוך ומעל בריכת מים ציבורית וגדולה מימי אורדוס מחזקת את הזיקה האפשרית שבין מכלול אדריכלי ייחודי זה לתיאורי יוסף בן מתתיהו אודות מבנה השעשועים של אורדוס והקשרם המובהק לקרב הימי של אוגוסטוס באקטיום. מבחינה היסטורית במרחב, אנחנו יודעים להגיד ששחזורי קרבות ימיים אכן התקיימו באימפריה הרומית וכונו, כמו שנאמר מקודם, בשם נאומחיה. משחקי קרבות אלו התקיימו לראשונה על ידי יוליוס קיסר ויורשיו, באגמי מים טבעיים או מלאכותיים, ולאחר מכן במבנים של ממש דוגמת הקולוסיאום ברומא. אוגוסטוס ערך קרב נאומחיה בשנת 2 לפני הספירה, ואף נבנה לשם כך אמת מים יהודית. עם זאת, אנחנו נסתייג ונאמר כי בימי אורדוס, מבני שעשועים בסוג אמפי תיאטרון עדיין לא טעמו לחלוטין את המבנה האדריכלי שלימים אפיין אותם, ולא כל שכן את מבנה הנאומחיה. ברצוננו להדגיש כי ההצעה הזאת אינה ראשונית בלבד, אך מחקריו ובירורה עשוי להפוך להיות תגלית חשובה מאוד במחקרים אודות ירושלים הקדומה. תודה רבה.